זה נערים שלא חלמו. רוב הנערים האלה אין להם חלום בכלל. הם לא יכולים לחלום, זה הדבר הכי עצוב בעיניי. הם היו שקופים. אף אחד לא האמין בהם, אף אחד לא ראה אותם. הם שוטטו באיזשהו מרחב בלי גבולות, ומצאו לעצמם את הדרך, ובדרך כלל דרך פחות רצויה. יש כאלה שאני יכול להגיד לך שעשו תהליך מדהים, כברת דרך מרשימה מאוד, לראות לאיזה מקום הם הגיעו מהשכונות הקשות ביותר, במעורבות, בפלילים ובעבריינות הכבדה ביותר, ואיפה הם היום. הייתי נותן להם היום את הילדים שלי לגדל. נותן לי קודם כל משמעת. נותן משמעת קודם כל. שאתה מחליט משהו ועושה אותו. יש משהו נכון ומדויק בלקחת נער שלא חווה מספיק חוויות הצלחה בחיים שלו, ולהגיד לו, בוא נזהה איפה אתה הכי חזק. איפה נקודות החוזק הכי משמעותיות שלך, ומה הכי כיף לך. מה אתה הכי אוהב לעשות, במה אתה הכי טוב. בוא נשים את זה במרכז. ודרך זה נגיע לכל הדברים האחרים. אתה תהיה מצוין בספורט, ואתה תהיה מצוין בלימודים, ואתה תהיה מצוין בערכים. אתה תהיה אדם מצוין. אנחנו נדבר על תוכנית מצוינות לספורט, כתוכנית מצוינות פנימה, כאדם, תוכנית שתעשה אותך אדם טוב יותר, דרך הספורט. מהריצות האלה אני לומד, אני חושב. שקשה לך וזה, ואז אתה בא לבית ספר. זה יותר קל כזה, אחרי ריצה, זה יותר קל כריצה. ככה אני מרגיש. פה אתה פתאום מסביר להם שאתה יכול לחלום ואתה יכול להגשים אותו. וברגע שהם יאמינו, הם באמת יכולים להיות מובילים, הם יכולים להיות מצוינים, הם לא צריכים להיות נורמטיביים. אני ממליץ, כל מי שבאמת, כאילו, כל מי שמצטרף לכפר, או כל מי שבאמת מסתכל על התוכנית, אומר, שמע, קצת התחייבות. בתכלס כל דבר זה בחיים, קצת התחייבות, אבל בסופו של דבר זה שווה את זה. כאילו המצוינות זה רמה אחרת, זה הופך את הכפר למשהו, זה עושה שינוי, שינוי מטורף. הרכבת יצאה לדרך, ובאמת אנחנו מאמינים בעמותה שאפשר להגיע מאוד מאוד רחוק, ונגיד, ניקח אותם.